שלום לכולם, שמי בן ואני חבר עצמאי של חברת Herbalife Nutrition. הרבה פעמים שואלים אותי, אילו הזדמנויות Herbalife נותנת? איך בונים כאן עסק ומרוויחים כסף? עכשיו אני אספר לכם הכל. קודם כל, יש לנו תוכנית שיווק. זהו סולם קריירה כזה, שממדרגה למדרגה, ההכנסות שלנו מתחילות לעלות. איך אנחנו מנהלים את העסק שלנו? ראשית, אנחנו מוכרים מוצרים ונותנים שירות ללקוחות. שנית, מגיעים אלינו אנשים שונים שרוצים לפתוח עסק משלהם או מחפשים הכנסה חלקית בזמנם הפנוי. אנחנו מאמנים אותם, עוזרים להם להצליח, והחברה משלמת לנו תמלוגים ממחזור המחירות של האנשים האלה. מטבע הדברים, התקדמות בסולם דורש זמן ומאמץ. ככה זה עובד. זאת חברתי דנה, היא סטודנטית ולקוחה שלי. דנה משתמשת במוצרים שלנו כבר מספר חודשים וקיבלה תוצאות מצוינות. חברות של דנה שמו לב לשינויים שלה וגם רצו להשתמש במוצרים. ואז דנה החליטה להפוך, כמוני, לחברה עצמאית של Herbalife. היא חתמה על הסכם עם החברה, עברה הדרכות, והלקוחות הפכו ללקוחותיה הראשונות. כשדנה נרשמה כחברה עצמאית, היא עלתה למדרגה הראשונה. מהרגע הראשון החברה העניקה לה 25% הנחה על כל המוצרים. המשמעות היא שמכל מחירה שלה היא החלה לקבל הכנסה של עד 25%. זה נקרא רווח קמעונאי. לדוגמה, מוצר ללקוח עולה 100 שקלים. דנה קונה אותו ב-75 שקלים. כך, כאשר מוכרים מוצר ללקוח ב-100 שקלים, דנה מקבלת 25 שקלים. בשלב הראשון, ההנחה על כל המוצרים יכולה להיות בין 25 ל-42%. תסכימו, זוהי הכנסה נוספת מצוינת, ויתרה מכך, חיסכון ברכישות שלכם. דנה התלהבה מההכנסה הקמעונאית, והיא החלה לספר ליותר חברים וקרובי משפחה על התוצאה שלה. היא קיבלה יותר ויותר לקוחות. הודות לכך, לאחר מספר חודשים, עלתה דנה לדרגה הבאה. היא נקראת דרגת מפקח. למפקח יש 50% הנחה על כל מוצרי החברה. המשמעות היא שדנה מקבלת כעת עד 50% רווח קמעונאי מכל מחירה. לאחר שחברים וקרובי משפחה הצטרפו לדנה, היא החליטה לשתף את התוצאה שלה ברשתות החברתיות. אז את השינוי שלה ראו אנשים ממדינות אחרות. חלקם רצו להשתמש במוצר והפכו ללקוחות של דנה, וחלקם התעניינו בעסק והפכו לחברים עצמאיים בחברה. כעת יש לדנה חברים עצמאיים במדינות אחרות. מאותו רגע החלה החברה לשלם לדנה אחוזים מהזמנה של כל אחד מחברי הארגון שלה. זה נקרא הכנסה סיטונאית. זה ההבדל בין 50% הנחה של דנה וחברים עצמאיים. הכנסה סיטונאית פוטנציאלית יכולה להיות בין 8 ל-25%. גם החברות של דנה שהצטרפו אליה לאחר כמה חודשים הפכו למפקחות, וכעת יש להן גם 50% הנחה. ברגע זה החברה מתחילה לשלם לדנה מ1% עד 5% מהמחזור של כל מפקחת בשלושת הדורות הפעילים שלה. זה נקרא תמלוגים. לחברה שלנו יש משרדים ביותר מ-90 מדינות ברחבי העולם. וזה לא משנה באיזו מדינה אתם והארגון שלכם חיים. החברה תשלם לכם אחוז חודשי מהמחזור של כל אדם בשלושת הדורות הפעילים של המפקחים. ככל שתטפסו גבוה יותר בתוכנית השיווק, כך ההכנסה שלכם יכולה להיות גדולה יותר. זה איך שזה עובד. אז הצטרפו, לימדו והצליחו.